שופטים ושוטרים תיתן לך בכל שעריך, אשר השם אלוקיך נותן לך לשבטיך. כותב התפארת שמואל מאלכסנדר, שאביו היה אומר בשם הרבי מבורקה, שכל אדם צריך להיות רבי על עצמו. יש רבי על קהלו, יש מנהיג למשפחתו, כל אדם צריך לשלוט בראש ובראשונה על עצמו. הוא הסביר את דברה שהרבי מבורקה, על פי דברי השל"ה הקדוש, שהשל"ה הקדוש כותב בפרשתנו, שתיתן לך בכל שעריך, שיש לאדם שבעה שערים בראש, עיניים, אוזניים, אף, פה. והאדם צריך לשאות על כולם. לא לראות מה שלא צריך, או לשמוע מה שלא צריך, לא לדבר מה שלא צריך. אומר התפארת שמואל, שההמשך של הפסוק הוא הסבר איך אפשר להגיע לזה. שופטים ושוטרים ייתן לך בכל שעריך. ברגע שאתה יודע שהשם אלוקיך נותן לך, אתה יודע שזה לא העיניים לא רואות מכוחך, והאוזניים לא שומעות מכוחך, והפה לא מדבר מכוחך. השם נותן לך מתנה, את הראייה, את השמיעה, את הדיבור. לא מגיע לו שתמרה את פיו, זה בצורה לא נכונה. הדברים שלו מזכירים לנו את דברי בספר הכוזרי. בכוזרי, מאמר השלישי, אות ה', חבר הציג למלך כוזר את היהדות, ואמר לו שהפסגה ביהדות זה להיות חבר, חסיד, להיות אדם מושלם. אומר לו מלך כוזר, מה משפט החסיד אצלכם? מי הוא האדם המושלם? אמר החסיד הוא האיש המפקד על מדינתו, הנותן לכל יושע את לחם חוקם, ומספק להם כל צורכם, על כן הוא מוצא את כולם בשעה שהוא צריך להם, נשמעים לו, נענים לקריאתו, מותיו, אומר לו מלך כוזר, לחסיד שאלתי, מושל, אתה תיארת לי מי הוא המושל האידיאלי, דואג לכל האזרחים, ומגייס אותם בשעת הצורך, שאלתי אותך על החסיד, אמר לו החבר, אבל החסיד הוא המושל. לא על אחרים, רק על עצמו, על כל כוחותיו, על כל מידותיו. נסביר את העניין בשאלה ידועה. רבי סלנטר שאל, והקדמונים כבר שאלו אותו את זה לפניו, מי הוא היצר הרע? האם היצר הרע הוא כוח רוחני רע שנועד להשיג מכשולות בפני האדם, שהאדם יתגבר עליו כדי לזכות, או שיצר זה רצון, לרצות לבבך, לרצונות לבבך. היצר הרע אלו הרצונות הרעים שלנו, המידות הרעות שלנו, הדחפים הרעים שלנו, הרעות שלנו. סלנטר, שיש צדדים לכאן ולכאן. מצד אחד, ודאי שיצר הרע הוא כוח רוחני רע.
אם הוא היה רק כוח רוחני רע, לכל אדם יש יצרה משלו. במינון אחר, בדגשים אחרים, לקוצות משלו, מצד נוסף, רואים הרי שהיצר דוחף לאדם גם לדברים שאין לו לקבל דחף. אומר מסורת סלסר שצריכים לומר שיש שני יצרים רעים. אני, יש את היצר הגשמי. נדון בהם. לגבי היצר הרוחני, הרי הובטחנו, בכל יום ויום יצרו של אדם מתגבר עליו, הוא מבקש להמיתו, זה ודאי לא היצר הגשמי, הוא לא מבקש להמיתנו, הוא מבקש את הסיפוקים שלו. ולמלא הקדוש ברוך הוא עוזרו אינו יכול. רואים מכאן שמובטחת עזרת שמיים לאדם, כשהוא משתדל להתגבר על היצר הרע, כתוב, ואתה תמשול בו. קיבלנו הבטחה שאנחנו נוכל להתגבר על היצר הרע. גם אם קשה, גם אם זה לא מובן איך, הגמרא מספרת מסכת קידושין על רב עמרם חסידא. פדו שבויות, והיו אמורים לשלוח אותם לביתם מחר. זה היה בערב, החליטו להלין אותם בביתו של רב אברהם חסידה. יש לו בית של שתי קומות, הוא הקצה להם את הקומה השנייה, וסילקו את הגרם מדרגות, זה היה הסולם שהיו עולים בו, סילקו אותו לצד, שאף אחד לא יעיז לעלות למעלה. מספרת הגמרא, שאחת מהם עברה בפיר, של המדרגות, רב אברהם חסידא ראה אותה ובער בו יצר הרע. הוא לקח לבדו את הסולם, את גרם המדרגות, שהוא צריכים 10 בני אדם כדי להזיז אותו, שם אותו במקום והתחיל לעלות במדרגות. באמצע המדרגות הוא תפס את עצמו, וקרא בקול, נו רבי אמרם, יש אש בבית של אמרם. יזכו כולם לכבוד את הדליקה, לא ראו שום דליקה, ראו את רב אמרם עומד באמצע, באמצע המדרגות, אמרו לא ביישת אותנו, אתה שתעשה דבר כזה. אמר להם, מוטב שתתביישו באמרם בעולם הזה, לא תתביישו בו לעולם הבא. השביע רבי אמרם את היצר הרע שיצא ממנו. רואים שזה היצר הרע רוחני, יצא ממנו כעמוד של אש. אמר רב אמרם, תראה שאתה אש ואני בשר ודם, ואני ניצחתי אותך. בדרך הטבע אדם לא יכול לגבור על מלאך. אדם לא יכול לעמוד לפני עמוד של אש. אם מלאך הקדוש ברוך הוא עוזרו, אינו יכול. האפים שלנו, האם גם בהם אנחנו חזקים יותר מהם? ונשלטים בידיהם. רבי יצחק קוטנר היה אומר, בכל דור ודור יש יצרה של כפירה. היצרה זה מתחלף לפי הדור. הכפירה של הדור שלנו היא כפירה בבחירה החופשית. הפסיכולוגיה הכניס את המודעות לכך שיש לנו דחפים, יש לנו יצרים והם חזקים מאיתנו. ואנחנו לא אחראים למעשינו. עכשיו שחרר את הרוצח הגדול ביותר, הוא היה לו דחף בלתי נשלט. יצחק קוטנר אומר שזה הניסיון של התקופה שלנו. מדוע? כי
כי הדחפים האלה לא ניתנו לנו בתור מכשול. ניתנו לנו או בתור כלים, דיברנו על כך פעם, או בתור ניסיונות שנתגבר עליהם ונלחל את עולמנו. רואים את זה ניתן לנו בתור ניסיון, ניתנו לנו גם הכלים לעמוד בו. לא ייתכן ניסיון שאדם לא יכול לעמוד בו, אחרת מה רוצים ממנו? נסביר את העניין הזה. יש מושג של מלך. כל אדם צריך להיות מלך על עצמו, ראש המשפחה מלך על המשפחה, יש מלך על העם. אומרת הגמרא, על הפסוק שמיים לרום וארץ לעומק ולב מלכים אין חקר. אומרת הגמרא, מסכת שבת, דף י' א', אילו יהיו כל הימים דיו וכל האגמים, כל הקנים יהיו קולמוסים והשמיים יריות ובני האדם לבלרים, היו מגייסים את כל האנושות לכתוב בדיו בלי סוף, כל הימים דיו, על יריעות אינסופיות, שמיים יריעות, אין מספיקים לכתוב חללה של רשות. לא היו כל בני אדם מספיקים לכתוב מה שמלך צריך לעשות ביום אחד. כותב רש"י, חללה של רשות עומק ליבה, שצריך להיות עדיין לכמה מדינות, למס הקצוב, לכמה מלחמות, לכמה משפטים, והכל ביום אחד. כך, מי המלך? שיהיה אדם על, לקוחות הרי בלתי אנושיים. מה נעשה עם הגמרא מסכת עוררות דף י"ג? הגמרא אומרת כך, אם נוסעים בספינה ושתלו לים, מלך ותמיד חכם, יש לנו חבל אחד, למי זורקים אותו? אומרת הגמרא, לזרוק אותו לתמיד חכם. למה? כי חכם שמת אין לנו כיוצא בו. להיות חכם צריך להיבנות. אם נאבד את החכם, אבדה חוכמתו. מלך ישראל שמת, כל ישראל ראויים למלכות. יש עוד השאלה, איך הם ראויים למלכות? אם מלך צריך כישרונות כאלו, כישורים כאלו, שכל היריעות שבעולם לא יספיקו לכתוב אותם. מה התשובה? כשהם נותנים בשמיים משימה, נותנים גם כוחות לעמוד בה. נבין למה משה רבינו לא רצה להיות מנהיג. השתמת, וקדוש ברוך הוא הכריח אותו. בסוף, כשהוא עמד לוותר מן העולם, הוא ביקש שהבנים שלו ימלאו את מקומו. אם זה לא טוב, למה אתה רוצה שהם ימלאו את מקומך? הוא השתמת בגלל שידע, הכיר בעומק האחריות, בגודל האחריות. אבל הוא ראה שמקבלים כוחות לעמוד בו. ממילא הוא רוצה שהבנים שלו ימלאו את מקומו. הגמרא מספרת, שבערב יום הכיפורים, היו מפרישים את הכהן הגדול מביתו שבעה ימים לפני יום הכיפורים, ומלמדים אותו את העבודה, ערב יום הכיפורים הם עושים מין חזרה כללית. ערב יום הכיפורים שחרית מעבירים אותו, מעבירים לפניו, פרים, אילים וכבשים, כדי שיהיה מכיר ורגיל בעבודה. שואלת הגמרא, למה לא אמרו שמעבירים לפניו כבשים? אומרת הגמרא, בגלל שהשעירים באים על חטא. והוא יזכר בכך שעליו מוטלת החובה להחזיר את כל עם ישראל בתשובה, לכפר על כל עוונות של עם ישראל. תחלש דעתו והוא יתפטר. שואלת הגמרא, אם כך לא נעביר לפניו גם פר.
כי הרי קודם הוא היה מפתח על הפער את אבונות אחיו הכהנים, אחר כך הוא מפתח להסיר את אבונות עם ישראל. אז גם לא נביא לפניו פער, בגלל שזה בא לחפר על האבונות של הכהנים, הוא יודע כמה כהנים יש, הוא יודע מה העבירות שלהם. אומרת הגמרא, באחיו הכהנים, היא כהיניש לי במילתא, אם יש אדם שיש בו איזה חיסרון, מידע ידיע לי, הכהן הגדול ידע מזה, הוא מהדר לי בתשובה. וכל ישראל לא ידע. הכהנים, לפי מפה של המשמרות, היו מפוזרים בארץ ישראל, מהגליל לפעילה. איך הכהן הגדול ידע בכל עשרות אלפי הכהנים? והתשובה היא, זה התפקיד שלו. זה התפקיד שלו, נתנים לו כוחות לעמוד בו. המלך יש לו אחריות גדולה יותר, הוא כנראה יודע ביותר. יש דגל מחנה אפרים. הקדוש ברוך הוא שלח את שמואל הנביא למשוח את דוד למלך במקום שאול. שואל שמואל, איך מה שאול והרגלי? אומר לקדוש ברוך הוא, תיקח את חלילת בקר, תגיד שאתה הולך לסבוח את הבקר בבית לחם. טוב, שמואל הלך. שואל דגל מחנה אפרים בשם הבעל שם טוב. למה הוא שאל איך הוא ילך? היה צריך לשאול איך הוא יחזור. כשהוא הולך, הוא הולך, ירד דוד למלך. כשהוא חוזר, זה אחרי שהוא יחיר דוד למלך, אז שאול ישמע ויהרוג אותו. אומר הדגל מחנה אפרים בשם הבעל שם טוב, שהמלך הוא לב כל ישראל. עם אלה, שאול המלך יודע כל מה שיהודי עושה. אבל אחרי שהוא כבר יחתיר את דוד, את הסגולה הזאת, הוא כבר לא ידע מה שהוא עשה. אפשר רק איך אלך ולא רק איך אני אחזור. טוב, מה ראינו? ראינו שלאדם יש כוחות לגבור הן על היצר הרוחני, והוא כעת לא ענייננו, הן על היצר הגשמי, על הדחפים שלו, שופטים ושוטרים תיתן. אתה תהיה אחראי על הכוחות שלך, על התאוות שלך, על הדחפים שלך. נשאלת השאלה, מה שזה המטרה שלנו, זה הייעוד שלנו. וניתנו לנו כוחות לשם כך. איך אנחנו נכשלים לעתים תכופות כל כך? למה אנחנו לא רואים שאנחנו באמת משלטים על כל אלו? התשובה היא שאנחנו לא יודעים את דרכי המלחמה נגד היצר הגשמי. הסבא מקלם כותב שפילוסופים נכשלו בתאוות בסיסיות כל כך, בגלל שהם השתמשו באמצעים של חוכמה ולא היו לו אמצעים להשלט על הדחפים שלנו. מה, איך כן משתלטים עליהם? התורה נתנה לנו את ההדרכות, צריך לדעת את דרכי המלחמה, להשתמש בהם ולנצח. נמנה כמה דרכים שחז"ל מנו לנו. יש גמרא מסכת פסחים דף קופיות ב', אמר רב, הדתורה הן הן. אני לא מציע לנסות, אולי. אם בא שור לנגוח אותך, תגיד לו הן הן ותרגיע אותו. טוב, זאת חצי צרה. ניזה דאריה, באריה לטרוף אותך. אם תגיד לו הן הן, זה לא יעזור לו. צריך להגיד לו זה זה. תגיד לו, זה ירגיע אותו. ניזה דגמלה, גמל מתפרץ עליך, רוצה לשעות, רוצה לדרוס,
דדה. ניזה די ארבע. הלחש שאומרים מנהיגי הספינות, אני צריך להסביר. באותם ימים לא היו כבישים סלולים ולא היו מכוניות. היו צריכים להעביר מסעות. איך העבירו אותם? אחת הדרכים הייתה להשמש בנהרות. היו מתאים ספינה וסחורות. ספינה משני שדה הנהר, ומעבירים את הסחורות. המנהיגים של הספינה, יש להם לחש אחר. הילה והילו קוליה. כנראה שיר כזה. מה רוצה הגמרא לומר? אומר המשך חוכמה. כמה רוצה להגיד שאדם, אם הוא רוצה לשלוט, צריך להשתמש בדברים מתחלפים. היי, הילה, כולה. אם אתה רוצה לשלוט על בהימה, אתה צריך לחזור על אותו דבר. עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שהיא נשמעת לך. זה בדוק? זה עזר למישהו? זה ברור שזה בדוק, ברור שזה עזר למישהו. כתוב לנו שלא להשתמש בתרופות של הגמרא. יש חרם הקדמונים. אולי היום התוואים... החופץ חיים סיפר שאולן פעם בווילנה, מעבר למחיצה, רסמו לאן רבי סחוי מסלנט. הקצלים ראו קצלים מעץ. הוא נרדם כל הלילה. רצה לשמוע מה עושה רבי סחוי מסלנט בלילה. שמע שכל הלילה ישב וחזר על משנה אחת, הקינה והתאווה והכבוד מוצאים את האדם מן העולם. שוב ושוב ושוב. טוב, הוא התפלל מה יש רבי סחוי מסלנט עם הקינה, התאווה והכבוד. החפץ חיים מהתלמיד של רבי סחוי מסלנט? החפץ חיים מהתלמיד שלה. של רבי סחוי מסלנט, לא? תלמיד לא. לא תלמיד, הוא הכיר אותו. אבל כמו שרבי סחוי מסלנט אמר שאם היה יכול, היה מוציא ספר הלכות. החפץ חיים שמע ממנו והחליט להוציא ספר הלכות של שמירת הלשון. בסדר, אבל אולי התלמיד שלו. בבוקר הוא שמע את רבי סחוי מסלנט, מה זה היה? הוא רבי סחוי מסלנט כך. יש עליו עול כבד, עול כספי כבד. החזקת הכוללים שהוא ייסד. הוא עמד להיפגש הבוקר עם עשיר אחד. והוא חשש, יראה את הפאר שבביתו, הוא לא יחמוד. למה לא? אין כאלו נברשות, אין כאלו שיחים, אין כאלו וילונות, כיסאות, שולחן. מה עושים נגד זה? חוסרים שוב ושוב ושוב על מאמר חזל אחד, בעיניים דומעות, בשפתיים דולקות. ומושה ברנשטיין כותב שהמשגיח יחזקאל לוינשטיין שאל למה כשהוא נתן את מכות מצרים? מכות מצרים ניתנו כדי ללמד אותם שיש אלוקים, שהוא שולט בכל, ושזה מספיקה מכה אחת, למה צריך 10 מכות? רואים, הוא אומר שהם צריכים לשכנע, לא מספיקה מכה אחת. צריכים לחזור שוב ושוב ושוב, ממצאים מתחלפים. לא לשכנע את המצרים, הספיקה מכה אחת, לא לשכנע את עם ישראל. הקדוש ברוך הוא נתן להם מן במדבר. למה? למן הודיעך, כי לא עליך לבדו יחיה האדם, הקום מוצא פי השם יחיה האדם. היו במן המון מסרים,
לא להותיר מנות בוקר, המרבה לא ירבה והממית לא יחסיר, איש אף יוכלו לקטו. למה זה ניתן 40 שנה? והיום ביומו. אם רוצים לשכנע מישהו במסר, זה רק במסר הזה יחזור ויחזור ויחזור, שוב ושוב ושוב. רבי רוחם אמיר אמר, שהחוכמה היא שפת השכל. ההמחשה היא שפת הגוף. אי אפשר להסביר לגוף בלי להמחיש לו דברים. למעשה זה גמרא מפורשת. יודעים הרשעים שדרכם למיטה. בשכל לא חסר להם כלום, בהבנה לא חסר להם כלום. אלא שחלב מונח להם על כסלם. לא נותנים למחשבה הזאת לחתור אל הלב. מה ההבדל בין חוכמה לשכל? מה זה חוכמה? בחוכמה הם מבינים, בשכל הם מבינים, בלב הם לא מבינים. ללב זה לא חדר. אז מה העיצה? ידוע הגמרא בתחילת מסכת ברכות. אם רואה אדם שיצחו מתגבר עליו, יעסוק בתורה, יקרא קריאת שמע, ניצחו מוטב, לא ניצחו, יזכיר לו יום המיטה. זה ודאי יעזור. הרי יודעים מרשעים שדרכם למיטה, וזה לא עוזר להם. אדרבה, הם אומרים, החול ושעתו כבחר נמות. אומר רבי רוחם אמיר, ושמסר במקלם, יזכיר לו יום המיטה, שידמיין זה ממוחשיות, יראה כאילו הוא מונח על הקרקע, על הארץ, נרות דולקים סביבו. קיצור, יראה את עצמו כאילו הוא מת. ואז זה ודאי יעזור לו. זה למעשה המסר של גדולה עשרת הבת, יותר ממחת נביאים ושבע נביאות שעמדו להם לישראל, שכולם לא החזירתם למוטב, ועשרת הבת החזירתם למוטב. מה היה בעשרת הבת? כל הנביאים דיברו. דיברו, זה עושה באופן מוגבל. עשרת הבת עמדו במוחשיות בפני השמדה. זה מה שעזר להם. והגמרא אומרת, מעשרת סנהדרין צדיק זין, אם ישראל עושים תשובה מוטב, אם לאו, כשהוא חוממי להם מלך שגזירות כאמן, הוא מחזירם בתשובה. זה הדבר האחרון שיכול לעזור לנו. הסבא מקלם אמר שכל ההבדל בין צדיק לרשע הוא כוח הציור. הרשע יודע והצדיק מצייר לעצמו. יש גמרא, הגמרא מספרת חסיד אחד שהפניתה אותו אשתו. אשתו הרגיזה אותו. מה קרה? הייתה שנת בצורת, היא חסכה דינר זהב, ואני אחד בערב ראש השנה, ונתן את הדינר. אשתו חיפשה, ראה זה איננו, נודע לה שהוא נתן את זה, שפכה עליו, ליל ראש השנה. הלך ולילה לבית הקברות. שמע שרוחות לספרות זו עם זו, שלח לסוגיית הגמרא שם. שואר בישראל של אנטר. אשתו הרגיזה אותו. אז הולכים ילדים לבית הקברות, תקן את החדר שינה דינה על את הדלת. תברח מהבית, לך לבית הכנסת. מה הוא עושה בית הקברות? הרי מי שלם בית הקברות הוא זה אחד הסימנים של שוטה. אמר בישראל של אנטר. אשתו הרגיזה אותו. מה עושים כדי להרגיע את הכעס? הוא יכול לדבר לעצמו, להוכיח שלא כדאי לכעוס, אין מה לכעוס, כל זה לא יעזור. לך ותלון בבית הקברות. תראה שכולם פה שטוחים אותו דבר, גם חוכמתם, גם קנאתם עבדה, אף אחד לא מרוגז כאן, כולם שלווים, כולם שקטים. זה מה שוודאי ירגיע אותך. זה מה שאומרת הגמרא שלא נבראו רעמים, אלא לפשט הקומיות שבלב. זה הקומיות בליבו,
אותו לא אם הוא ידבר. צריך רם שיחריד אותו. האמנתי כי אדבר. האמנתי כי אדבר. אם מדברים, מדברים, מדברים. זה לא דבר באופן מושלם אם לא מוחשיות. טוב, אני רוצה לומר שכל זה נמצא בתקיעת השופר. תקיעת השופר ראש השנה, תקיעת השופר של אלול. אם יתקע השופר בעיר, בהם לא יהיה חרד. השופר לא מדבר, השופר מחריד. והחרדה הזאת היא שפועלת על האדם. ולא תקיעה אחת, אלא מאה קולות. ולא מאה קולות בכל חודש אלול. שוב ושוב ושוב להחיד את האדם ולהשתמש בכוח הציבורי. שאלתי את אחד מצדיקי דורנו, מה אומרים לקהל לפני תקיעת שופר? אמר לי, כל אחד יחיד משהו, מה שמדבר אליו. אני אגיד לך משהו. הירושלמי אומר מסכת תענית, שבתעניות, לבית הקברות, תוקעים שם בשופר. למה? לומר לקדוש ברוך הוא, ראינו לפניך ככבשים. אנחנו בהמות. בהמה לא מדברת, בהמה גואה. ובגאייה שלה היא מביאה את הכל. אתם צריכים לדעת שזה מה שמביא תקיעת השופר. את החרדה שלנו, את הרגשות שלנו, בלי לדבר. ובסופו של דבר מוסיף, הגמרא אומרת, המשנה אומרת, שלא תוקעים שופר של פרה, רק שופר של יעל. יעל או במה תאורה אחרת, למה לא שופר של פרה? יש מסיבות? אחת מהן, הפרה שייכת לעגל. שיזכיר את חטא העגל, אין קטגור נסנגור. ולסיבה הזאת, גם הכהן הגדול נכנס לפני ולפנים, לראש השנה, בגדי זהב, שיזכיר חלילה את חטא העגל. שואלת הגמרא, הרי בחוץ, את העבודות שבבית המקדש, הוא כן עושה בגדי זהב. ביום הכיפורים, ולא חושבים לאין סנגור נעשה קטגור. למה? כי אין סנגור נעשה קטגור רק לפני ולפנים. והשופר היא נעשה בחוץ. למה לא תוקעים בשופר של פרה? אומרת הגמרא, שופר, כיוון דלציכרון קעתי, כלפני ולפנים דמים. אומר בסוף הלנטר, שמהגמרא הזאת רואים שכל אדם צריך לחשוב לעצמו, ותקיעת שופר הוא נמצא בקודש הקודשים. הוא עם הקדוש ברוך. וכל החרדה שיש בקודש הקודשים, הוא צריך להרגיש אותה. כל דור לנו, עד תקיעת השופר, החרדה שבית תקיעת השופר, להיכתם, להיחתם, לחיים טובים ושלום. תודה.